שלום, אני פטל, וברוכים השבים לניו, העולם נגמר איתך. אם אני אשמע לכם מצורך, זה בגלל שאני באמת מצורך. כי אני מסתבר שאני טעיתי, והסיכה שצריך לפתח דווקא עם שוקה לא הייתה הסיכה ששמתי עליה, אלא סיכה שאין לי. המידע שאספתי היה שגוי, וסתם חיזקתי את סיכת פצצות המאפנה הזאת. We'll change our fate. בכל מקרה, עכשיו אנחנו הולכים לשנות את הגורל שלנו. יש לי תחושה שהבוס יהיה או קאנון או פרט שניכנס לו למוח. Let's check. What? Okay. לפי מה שקאנון אמרה לפרט, אני אומר שהיא איפשהו באזור הזה יור. נשמע הגיוני. Hey. אתה בטוח שזה היה רעיון טוב להשאיר את הכלב חולה אהבה מאחור? עכשיו כאילו חושב שזה יכול להיות שנלחם בלי פרט. אם קאנון באמת נלקחה על ידי הנויז, יכול להיות שזה ההזדמנות האחרונה שלו לראות אותה. הייתי נותן לו להשתתף אם הוא באמת היה רוצה לבוא. אבל הוא אמר שהוא רוצה להישאר. אני לא יכול למנוע מעצמי לטעות כמה הוא יוכל להישאר, להמשיך ככה. איך? שהוא עם מסכה שמחה כזאת. מעמיד פנים שאין לו כלל דאגה. מעמיד פנים? כן, אבל זה רק עניין של זמן עד ש... מה? אבל זה עניין שלו להסתדר עם עצמו? לא בדיוק מה אני אמרה עכשיו. יש לנו עניינים יותר חשובים להתמקד בהם. לגמרי, פיני. אנחנו סומכים עלייך להתמודד עם הנויז שבפנים. אני מקווה שנוכל להציל אותה, אחי. ובסוף, במהלך היום הזה, הקשר שלי עם קאנון הולך להשתפר. טוב, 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 אם זה לא רינדי והוויקד טוויסטרים. כמה נחמד מסתכם, באתם עד לכאן כדי לראות אותי. כמו שאתם צריכים לדעת שזה לא מנומס להשאיר גברת לחכות. מחכה. לגרום לגברת לחכות. קאנון, משהו לא בסדר. זה בוודאות אחד מהנויז של שיבה. אבל זה לא כמו אחרים, זה גרוע יותר. אין צורך להיות לחוצים יקרים שלי. לא אחרי כל מה שעברנו ביחד. ככה הבחורה הזאת מתייחסת לאויבים שלה? אני לא הולך מה? אני לא הולך להתערב, זו המילה, לא הצלחתי לחשוב על המילה. אני לא הולך להתערב עם הנושא, הם נשים דברים כאלה. הזבל הזה קריפי. כן, כדאי שנשמור עליה בצד, כדאי לנו להיות בצד הטוב שלה. ואני הייתי... אני לא שונאת לדמיין מה היא מרגישה, מה היא עוברת. הכיף שהיא בטח מרגישה. הכל תלוי בך. אם רק הייתי יכולה לעצור את עצמי מלראות. נהג את זה, את יכולה לעשות את זה. יש לך את זה, יו. אז לך, אנחנו מאמינים בך. למה אתה מסתכל? אני חייבת להתרכז. חכי רגע. נכשלתי? או-או. הסלילה הקטנה הולכת לחכות. כדי להשתפל במעצבנים האלה קודם. אוי לא, ואני בלי פרט אני חושב. אוקיי. כן, אני בלי פרט. לא זוכר איזה סיכה שמתי על פרט, אבל העלמתי ממנה את הסיכה המעצבנת. יש לי תחושה שהסיבה שאנחנו נכנסים לקרב הזה היא כי הם לא רוצים שהקרב הסופי יהיה בלי פרט, אז הם עושים לנו את ה... אויש. אויש, ה-300 שלי עבד. הכנתי בדיוק להשתמש בו. אבל אני לא חושב שאני אצטרך את זה עכשיו.
חבל שה-300 הזה לא שורד לקרב הבא גם. קיבלתי עוד פעם את הסיכה הזאת שסתם שכללתי אצל זאתי. שוקה. טוב, אני ממש התרשמתי מזה. תמיד זה היה לכם דרך להרוס, טובה להרוס דברים. נגי, אל תיכנסי לשם. מה? למה נעשו עכשיו? אין משהו בדרכנו, תסתכלו עליה. זה כמו מה שקרה לאיינו, אי אפשר להציל אותה. אז מה, אנחנו פשוט צריכים לוותר? לקפוץ מכאן כמו פחדנים? להשאיר אותה למות? לתת לה למות? לא. אנחנו צריכים לחסל אותה. מה? זה אולי יהיה אמצעי הפעולה הכי טוב ביותר. בדומה לאתמול, אני חושב שאין אפשרויות אחרות. ידענו שזה יכול לקרות. ידענו מההתחלה שזה יהיה בלתי אפשרי להציל אותה. אבל עדיין, יש לי רעיון. אולי אני יכול להשתמש בכוח שלי כדי לעזור לה. מה, להזכיר לה? אני יודע שזה סיכוי נמוך, אבל זה יכול לתת לנו אולי קצת זמן. פרט. סליחה, אבל לא יכולתי פשוט לשבת שם. לא אחרי שקיבלתי את זה. זאת ההודעה האחרונה שלה. בבקשה, פרט, אם אתה רואה אותי, אתה חייב לגמור עם זה. רינדו, אני יודע שאתם יכולים להביס אותה, ואתם תביסו אותה. אבל מה שהיא רוצה, זה מה שגם מה שהיא רוצה. אני חושב שאנחנו עדיין יכולים להציל אותה. אנחנו חייבים. תנו לו להוציא איזה יו. בוס, אני צריך את העזרה שלך. אני אזכיר לקאנון את הזיכרון, אזכיר לה מי היא. אז אני צריך שאת תסללי ותחסלי את השאר. הבנתי. אני אחכה להוראה שלך. קאנון, אנחנו באים אלייך. מה שהוא אמר. היי, זה עבד. עכשיו. תתרכזי. מה שהיא אמרה. והבוס שלה, של היום יהיה הקראה, הנויז שבמוח שלה, כנראה. מקווה שאני אהיה עם פרץ. עדיין לא הקרב. קצת מה שקרה לנו עם זאתי. היה לנו. לפני שעברנו אחר בזמן. זה נגמר, נכון? זה המוח של קאנון? אני לא יכולה להגיד שזה מפתיע אותי. לא היה דרך לנצח במשחק הזה. מנהל משחק וידע את זה. אל תוותרי, אנחנו הולכים להציל אותך. או הוויקד טוויסטרים האלה. זה כמעט מוזר כמה הם חזקים. לא שזה עזר לי בכלל. הלוואי שהם היו יכולים פשוט לחסל את כל הריפרים לגמרי. לא, אני לא צריכה לחשוב ככה. הם עשו את המיטב. קאנון, אני מצטער, הכשלתי אותך. אבל לא אעשה את זה שוב, לא הפעם. אני הולך להציל אותך, מהנויז ומהמשחק הזה. הנה הנויז. בוא נעשה את זה. אוקיי, כנראה שהוא יצטרף אלינו. האם אנחנו נהיה פה מוגבלים בזמן, כמו בצלילות אחרות או לא? כי בדרך כלל כשזה בוסים, אז לא. היי, אין לי חיים מלאים, למה אין לי חיים מלאים? בדרך כלל מתחיל לקרבות עם חיים מלאים. אולי בגלל שזה ישר אחרי הקרב הקודם כאילו? כדי שאני ארוג את ה... איך קוראים לו? הקרב הזה ראשון בגלל שברגע שהוא ימות אני אוכל... הגרוב שלי לא ירד. פו. אה,
אני צריך לחסור על היום הזה כדי לחזק, לעשות עוד פעם את שתי הצלילות שנכשלתי בהם. היי, עליתי רמה. וחוסל. Not too shabby. We beat it. What about Kanon? Kanon! שאלה היא אם באמת הצלחנו להביס את ה... היא נעלמת. We were too late. But you still made it. No. I can't go through this again. Shuv? Rindo! Your powers! We could try again! Sorry. We can't. Not this time. I thought I'd never be myself again. That I'd stay like that until the end. But you brought me back. Thanks, Fred. You always shine so bright. Too bright to see the real you. It took a while to see who you truly are. But now that I do, I'm charmed. I know I joke around a lot. But I was serious about you. I know. And I can tell you're being genuine. Your heart's in it this time. I can feel it. It's a shame I won't get to see this game through to the end. But do me a favor. Win. And Fred, I'll be rooting for you. Thanks, Kanon, for everything. Great. Shiba wins again. Man, gonna be tough without her. For Fret and for all of us, yo. We don't stand a chance. I said tough, not impossible. It might as well be. Ain't over long as we still here, yo. Yeah, all five of us. For now, but there'll be more once you count the Shibuya Reapers. Why would we count them? 'Cause Shibuya's all screwed up right now. And I know they ain't happy about it. No way they just gonna let this place burn without putting up a fight. And you think that'll be enough to give us a chance? Hell yeah, yo! Worms for brains. Better off with him than against him. I ain't giving up yet. Not until we win this thing. Perhaps this was an act of retaliation. Huh? Did you notice the Game Master during this morning's broadcast? What about him? Nothing about him was ostensibly out of the ordinary, but he emanated a wrathful energy. You think he was angry about something? Yes, I assumed him to be the cold, calculating type. But he seems to grow quite hot-headed without warning. He is unexpectedly, how shall I put it,
mentally unbalanced, for lack of a more gentle phrasing. I don't know about all that, but maybe you're right. I'm familiar with monsters of his elemental affinity. Their wrath knows no bounds. So Sheba's a bomb with a short fuse. And once he gets serious, we get blown to bits. Just like the very beauties. And now we're the only ones left. Can we really do this? Wait, what about Swallow? They must be... huh? Their messages are still here, but how? Does that mean they're a Reaper? Huh. Yeah, right. I'm just glad they haven't been erased. היי סול, אתה עדיין בשיבויה? דברים נראים ממש רע. ואנחנו חייבים להמשיך להילחם. או שסוולו זה נקו, או שסוולו הוא ריפר. אלה האופציות היחידות. קיבלתי דבר כזה, 3 נקודות חברות. הקשר שלי עם קאנון, עדכן. הנה, היא זאת מי שדיברתי עליה. למרות שאני רואה שהיא... היא נראית פה טיפה אחרת, אז אולי זאת לא היא? אני מרגישה כל כך חסרת תקווה, אני לא יודעת איך לתקן את זה. הוויס אטום, המאמצים שלך יהיו, לא יניבו פירות אם תמשיכי בדרך הזו. אף לא ראיתי משהו כזה, אני חש אנרגיה מיוחדת יוצאת מבפנים. בואי לבקשי עזרה מכוח גבוה, כשכל דבר אחר נכשל. פנייה ליוצר לעזרה. היא הריפרית שאני חושב. אתה מתכוון מי שייצר את זה? נראה לי שהיא הריפרית ש... שנקו וביט ליוו אותה באפילוג של המשחק הראשון, אבל עכשיו אני כבר לא בטוח כי היא נראית אחרת. אלא אם כן עבר זמן אז היא השתנתה. לא בטוח איך קוראים לה. אני כן. יש לך איזה שהם רעיונות? אני... כן, אני יודעת מי עשה את זה, אבל... יצירה מחדש... יצירה מחדש של קשר... של קשרים, או קשרים שנוצרו מחדש. אולי תמצאי את מה שאת מחפשת במכרים שכבר יש לך. וגם בנוגע לקריאה הקודמת שלך, סבלנותי המפתח, המשאלה שלך... תופיע בקרוב. ואת, או, יופי. איזה חדשות נפלאות. שמח לעזור. מה אני אשאל עכשיו? אני נותן קריאות ועצות על כל תחומי החיים. אני מצטער להפסיק את המפגש שלנו, אבל לקוח הבא שלי הגיע. החנות שלך מאוד פופולרית. תודה לך. בתודה לך וללקוחות אחרים. אני אחזור בקרוב. טודלו, עכשיו כשאני חושב על זה, זה כנראה לא היא מדברת אחרת. היית מדברת בסלנגים יותר. קליק, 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 קליק. זר מסתורי, הזהות שלך לא ידועה לי. מה? זה מי ש... הוא מדבר עם ריים במחשב? אבל אני חש את המטרה... אני חושב שהמטרה שלך הוא לא החורבן שלנו. אני כרגע מוצא את עצמי מתמודד מול צרות שלא קל להיפטר מהם. הסיכויים טובים שהשורשים שלהם קשורים לזו של הצרה שלך. חבר הזקוק לעזרה, אולי נוכל לעבוד יחד למען מטרה שווה. נראה לי שזה... הוא מדבר עם ריים. ריסטארט, סוף הפרק. I'm on a whole nother level from you chumps. Uh-oh. The hell's going on, yo? They're coming after us like zombies or something. I guess this is another preview of the future.
What do you think it... Ah! I thought we might never be reunited. Uh-oh, Lord Tomonami? I.E. Minamimoto? And yet, I fear something is amiss. Pull yourself together! But it's not making much sense. See? This plague don't play favorites. Everybody gets it in the end. אני חושב שזה כאילו רק טעים מכל מין, לא חזון אחד אלא הרבה חזונים, הרבה דברים שכאילו מזמנים שונים. יום 4. Not sure what that was about, but it definitely wasn't good. Another day, another unavoidable disaster. Looks like I'll be turning back time again. Sup? Yo, what's up, boys? You doing all right, dog? Yeah, I'm good. Well, actually, I'm kind of not so good. I just wish I could have spent some more time with Kana, you know? A guy like me could really use someone like her to keep me on my toes. Keep my ass in line. Fred. It hurts. Losing someone. Not the first time either. See, I had this friend. I tried to be there for him, like really tried. I'd ask him about his problems and tell him to push through them. But in the end, I wasn't any help at all. And now he's... gone. Gone, like... Gone. Nothing I did or said made a damn bit of difference. I was supposedly his best friend. And he didn't even say goodbye. After that, I figured... what's the point? Why take anything seriously? It doesn't make a difference. And it doesn't make you feel any better either, you know? Haven't really been able to stomach anything too heavy since then. It's too much. That's rough, no? When I first met Kanon, I thought she was like me. But she wasn't. She was better than me. She was real. She was... pretty great. I realized I wanted to be more like her. And I wanted her to see me make that change. And get on her level. And now... now she's gone too. Fred. Losing a tough lady like her, it's pretty hard. But, I'm gonna say it probably hit you harder than anybody, man. Look, I ain't gonna tell you to cheer up or any of that bull. But you gotta keep going, for her sake. She may be gone, but you gotta keep her legacy alive, yo. And don't you ever forget what she means to you. Won't be easy to forget someone like her. Can't blame him for getting depressed after all that. Indeed. His effervescent joviality was never more than a facade. Though he buried them deep inside, his feelings were true. And now he must finally confront them. Not exactly a problem we can help him with, though. Can't pause the game to talk about our feelings. But honestly, it's probably for the best that we've got other things to do. Keeps us from thinking too much. Lady Shoka, too, has pain she must yet process. Of course, carrying on in perfect, cheerful confidence is improbable. But one must needs hope our team's morale suffers no further damage. Alas, today's broadcast. Greetings, sheeple of Shibuya. Got some red-hot news for you. I'm happy to report yesterday was a raging success. Why, you got me all fired up just watching. Especially that tearjerker of an ending. My forecast shows we're in for another scorcher today. So I'll be throwing a sizzling hot party. Feel free to bring a friend or two while you're at it.
Although, I suppose you probably don't have many left. And with that, I bid you adieu. If I don't help the gang get through this, we gonna get wrecked. And if we do, then so will Shibuya. We gotta keep fighting, no matter what. Rindo! Brett! השפתם של הזאת זה מצחיק. Penny! Kitty girl! Let's bounce, yo! And if things get tough, leave it to me, aight? After all, I've been a Reaper before. I can carry all your asses through this if I gotta. Bean. How reassuring. More like idiotic. You the man, Bean? Damn straight. Now let's get this ball rolling, yo. אוקיי, מה אנחנו עושים? יש נויז בזיבה שרוצה להילחם בנו? כנראה פלייג נויז או האלה ששיבה הוציא לנו. כל עוד אנחנו עסוקים איתם, לא נגיע אל שיבה לעולם. נזל, אנחנו לא יודעים אפילו איפה להתחיל לחפש אותו. אלא אם כן יש לך רעיון, שוקי. לא יכול להגיד שיש לי. היחידים שאולי ידעים איפה שיבה הם האליטות. מי זה אז? אף אחד לרוע מזלנו. לפני כן זה היה קאיה, איאנו, סוקוצ'י וקובו, אני די בטוחה. רגע, מי זה קאיה? זה שקוראים עכשיו את העתיד? קאיה היה אליט? זאת הפתעה אמיתית. אני יודעת, נכון? טוב, הוא פשוט ריפר רגיל עכשיו. כולם הפכו להיות כאלה. שיבה לקח את כל ההיררכיה של המשחק לעצמו. או עצון אחד שמוביל את כל העדר. כן, אבל למרות שהם ירדו לדרגה של כבש, סוקוצ'י וקובו עדיין נשארים נאמנים לשיבה עד הסוף. ממש כמו היה לנו. אבל למה? אל תשאל אותי, אל תשאל אותם. אם תוכל לעצור אותם למספיק זמן עד שהם מדברים, כמובן. זה לא נשמע קל. לגמרי. זאת סוזוקי. האם אחד מהוויקד טוויסטרים ראו את קאריה? קאריה? מה המצב? לא ראינו את קאריה, נכון? לא, אדוני. לא? מושלם. פשוט נפלא, תודה בכל מקרה. אני מניח שהיא מחפשת אותו. אולי היא צריכה אותו למשהו? מי יודע? נו באמת, אני לא יכול לדעת. אני לא מבין אם השני אלה הם פרנמיז או פשוט אויבים רגילים. אני הנחתי שהם היו... שהם היו בני ברית קרובים שעברו... תקופה קשה ביחד. חושבת שהם רבו? אין לנו זמן לחשוב יואו. פשוט נצא לדרך. ואולי אנחנו נמצא משהו לגביהם בדרך. וואו, אמרת משהו שלא היה לגמרי שטויות. יש עוד הרבה מאיפה שזה מגיע. בסדר, אז לאן נתחיל? אולי נבדוק את רחוב החתול או משהו? מבחינתי זה מספיק טוב. למצוא את שיבה. ויש לי משימה בטאוור רקורד, שזה המקום שאני נמצא, ושיבוי העיקר יהיה. לפני שנעשה את זה, אבל יש לי דבר כזה. מאפשר לי להחזיק עוד אקסטרה אובר פין מעולה. ויותר חשוב, אומר לי באיזה ימים לא הרגתי חזירים. ביום של אתמול חסרים לי שני חזירים? רגע. לא! זהו, אלה חזירים שכן הרגתי.
ביום 2 של השבוע, סליחה, ביום 6 של שבוע 2 חסר לי חסיר 1, ביום 5 חסר לי חסיר 1. אוקיי. וביום אתמול אני לא הצלחתי להגיע ל-20 אפילו בזה. אני בתוקף פלאזה. חשבתי שאני בטאו הרקוד משום מה. היי, נראה לי שפה יש אוכל חדש, לא? לא, זה לא, זה בפארק, שכחתי. כפשול שכמוני. יש דברים חדשים באחת החנויות, או בשניים החנויות. דברים שיש לי לא כל כך בשבע, בשפע, אבל יש לי לא מעט מהם. מה זה עושה דרך אגב? אוקיי. רגע, שכחתי שאני רציתי גם למכור סיכות. אין לי הרבה סיכות למכור כאן. אבל גם אחרי שאני מוכר את כל הסיכות האלה, אני עדיין לא הגעתי לכמה שהיה לי לפני שקניתי בחנות השנייה. רגע, נזכרתי, אני יכול עכשיו... אני יכול עכשיו להחזיר עוד סיכה בצבע... עוד אובר פין. אז אני יכול ללכת לסיכות החדשות ש... אז אני משתמש באותו אינפוט, אני רואה שיש לי כאן 14 מהסיכה הזאת, למה לא מכרתי אותם? יש לי דברים, מלא דברים שיש לי כפול שלא מכרתי. פצצה. מוזר שלא שמתי לב כאן שיש לי דברים שאני יכול למכור. הנה זה. וזה. נראה לי שזהו. כן. רגע, יש לי בשיבוי העיקר יהיה, שזה למטה, וטאוור אקו שזה קרוב. משימות, אבל קודם נלך לכאן ונוציא קצת כסף. היי, את זה לא נראה לי שאין לי. אוקיי. נשים לך את זה כדי שתחזקי אותו. זה נראה נחמד. יש לי זה? לא נראה לי. ואני מוציא כסף שוב. ונגמר לי הכסף כמעט. יאללה. אז עכשיו הולכים לטאוור... לא לטאוור רקורדס, לקאסטריט ואז לטאוור רקורדס. יש בג'ופיטר אוף דה מנקי משהו חדש. סיכה שכבר יש לי. נכון? זה מה שהיה חדש ברחוב הזה, כן. זה קריה. או-או, קריה. יואו, מה המצב? יש לך... הוויקד טוויסטרים. משהו לא בסדר. אתה בסדר שם לוליפופ? סוכריה? אני לא חושבת שהוא בסדר. זה הנויז, אם תפסיד אותו. יו פיני, כן. תעשי את הדבר הזה שלך. אם נוכל להציל אותו... אם אנחנו רוצים להציל אותו, אני צריך לצלול את החוצה. קדימה. יש לך את זה, יו? כן, המפקד. תתרכזי ופרדון דינטרוזיה. ועכשיו... למה היה פייד אאוט? מוזר, בדרך כלל זה לא האפקט שיש בקטע... בגלל שאנחנו אשכרה רואים מה הוא חושב. הוא תפס אותי לגמרי, לא חשבתי שהוא יצא אחריי ככה. הייתי צריך לדעת יותר טוב. היה רק עניין של זמן עד ש... אחרי הטריק שעשיתי, אחרי התרגיל שעשיתי. אני מדבר. מה? הוא גדש... מי תפס אותך? שיבה? לא הייתי צריך לזלזל בו. ומי היה מאמין שיש לו את זה? הוויקד טוויסטרים האלה עדיין... לוויקד טוויסטרים האלה עדיין יש... יכול להיות שיש סיכוי. אני רק מקווה שאוזוקי לא תנשוך, לא תלעס יותר מכמה שיכולה לבלוע.
רינדו הנויז, קיבלתי. שמיעו מיעו שמיעו שמיעו שמיעו. Well, got nothing better to do. אני רואה שזה בלי מגבלת של זמן. אוי, אני לא... הקרב שלי הזה הוא לא כל כך טוב לי. אני לא מצליח בו כל כך טוב. יאללה, נעשה את ה-300%, למרות שאני לא יודע אם זה גל ראשון או ש... האמת היא שצריך לשים לב בהתחלה. כי אני חושב שאם אין גלים אז לא כתוב גל מספר 1, אלא פשוט כתוב... כאילו לא כתוב כלום. אם כתוב גל מספר 1, זה מה שיהיה אחר כך עוד קרבות. אוקיי, כנראה שזה הקרב האחרון, כי הם דיברו, כי היא דיברה. הצלחנו? אין ספק, זה סינדרום שיבויה. אפילו קריה קיבל את זה לעזאזל. הקול הפנימי שלו הזכיר מישהו אחר. מי אתם חושבים שזה יכול להיות? קריה, מה זה אם לא? בחכים בראשים שכמוכם. זה לא אנחנו, יואו. אנחנו רק נפטרנו מהנויז שישבנו במוח. נויז? קובו אמר זה וזה. סבא? אנחנו אמורים, הריפרים אמורים לעבוד ביחד, לא להקיף אחד את השני. למה הוא עשה משהו כזה, עצבן? הוא כאילו... הכי נמוך פתח בסולם. איך נתת לך לשלוש כזה לתת לך את זה? אוזוקי, תחזור לעצמך כבר. כן, יכול שנוכל להשתמש בכוחות שלי עליו. למה, כדי שיכול לחסל אותו? מה, לא? אני פשוט רוצה שהוא יזכור. זה לא לגמרי, תקן אותו, אבל זה נקודה טובה להתחיל בה. אומרת האמת, תני לו לעשות את זה. קדימה, תחשוב, תחשוב. זה עובד? אה? כמה זמן לא הייתי מחוסר כך? קרי, דבר איתי. מה לעזל קרה? אני בקושי יכול לזוז. נתפס על ידי הנויז. אה, כן. ממש פישלתי הפעם, נכון? אתם ילדים צריכים להיזהר מקובו, הבחור הרבה יותר חזק ממה שהוא מראה. מה, איך יעזור לתת עצות לשחקנים בדיוק? הרבה יותר טוב מאשר לפנים שהתפקיד שלנו יש לו משמעות. מה זה אומר? זאת אומרת, צריכה להשתחרר בחורה, תכניס את החוקים. אחרת שיבוי הולכת להיעלם. אבל אולי זה... יהיה הפסד כזה גדול. תסלח לי? המקום הזה הפך להיות די משעמם לאחרונה, את לא חושבת? שיבוי הולכת לעלות בלהר בקרוב, הכל תודות לנו הריפרים. הנויז גם עושים בלגן עם ארג'י. כל האנשים האלה, כל החיים שלהם, מתנגשים ומתערבבים ומתרחקים אחד בשני, זה מה שהופך את שיבויה לצבעונית. השיבויה הזאת, השיבויה שלנו, כבר עבודה. הצלחתי להרחיק את הנויז שבארג'י, להכניס את הנויז שבארג'י, תחת שליטה לזמן מה, אבל נראה כאילו אני לא אוכל לעזור יותר. אז זה אפילו לא ידעתי, לא שרתי אפילו יום אחד. זה מה שאתה מקבל מלעשות צרות, אני מניח. עכשיו את צריכה להתחיל לעשות צרות אם את רוצה לשרוד. קריה. תוכלו להזדרז, אין לנו את כל הזמן לזה. היי פינקי, אם את איתם, הריפרים של שינג'וקו, אז אני הולך לחסל אותך כאן ועכשיו. היוג'י היא מכונה משומנת ועובדת ומנוהלת בצורה מושלמת. המנצח, אדון המשחק, ההוראות של המנצח, אדון המשחק, הן מוחלטות. אתה יודע, זה יותר טוב מכל אדם אחר. שנינו יודעים את זה. ברצינות עדיין שומרת על החוקים העיקריים שלך? למרות שזה בעיקרון איך שאתם הפסדתם את שיבויה מלכתחילה. טוב. זה מטופש. אלי, יש לי דברים יותר חשובים לעשות בכל מקרה. והנה היא הולכת. הקעת בעצב שם, גברת נחמדה. שיקרתי? זוקי נלחמה... לשיבוע גם כן, את יודעת, בדרך שלה.
אז לא יכולנו להחליט איך להתמדד עם החבר'ה של שינג'וקו. אם ניתן להם לעשות מה שהם רוצים, זה רק יעשה זמן לפני שהם יעשו את העיר. ואנחנו באמת לא רוצים להרגיז אותם. אם לא נעשה מה שהם אומרים, אין מה להגיד, אי אפשר לדעת מה יעשו לנו. אז בואו ניתן להם מה שהם רוצים, או לפחות נעמיד פנים שאנחנו עושים את זה. נגרום להם לחשוב שאנחנו מוותרים, כדי שהם יורידו את ההגנות שלהם. זה מטורף, אין סיכוי שהם ייתנו לנו להשתלט על שיבויה, לקחת את שיבויה ברגע שהיא שלהם. טוב, אם יש לך רעיון יותר טוב, כולי אוזן. אז מה, פשוט אמורים לתת להם את העיר על מגש של מתכת? מספיק, אנחנו לא יכולים להמשיך ככה. אז צריכים כבר, מה אנחנו עושים? סליחה, לא ידעתי. לא, הייתי סיכוי שהייתי יכול לדעת. ממש כמו שאנחנו לא ידענו מה העסק שלכם. היי, מה מסכה? כן? אני לא חושב שאני יכול לחזור לארצי לזמן מה. תנסה לסדר את העניינים כאן לפני שהם יצאו. יהיו שם יותר מדי גרועים, אה? כן. אנחנו נסתדר את זה, אל תדאג. תראה אותך ילד כל כך מבוגר ו... שאפשר לסמוך עליך. עכשיו כשאתם לובשים במכנס הילדים, במכנסיים של הגדולים שלכם, אתם יכולים להתחיל לחפש את קובו באזור של טיפסי טוטול. שתיזהרו. אז קובו הוא... יצא בשטח היום. אנחנו רוצים ללכת אחריו. אם המטרה שלנו ללמוד עוד על הגדרים של שינג'וקו, הוא נראה כמו מקום טוב להתחיל. כן, מה שפיני אמרה. אנחנו יכולים לבקש... נשאל אותו על כל הדברים שאנחנו לא יודעים. אוקיי, אז בואו נלך על זה. אבל פה נגמר המשחק שלי. פעם באה אני הולך לעשות את זה. אני חושב שבין הפעמים שאני אשחק, אני הולך א' לחזור ליום של אתמול כדי... לא, ליום של אתמול כדי להצליח את שני אלה, וב' לעבור לימים שעברו כדי לחבל את כל החזרים שפספסתי, שזה תחת הכל רק שלושה חזרים שפספסתי. זאת התוכנית שלי... זאת התוכנית שלי בינתיים. בכל מקרה. אל תשכחו להגיב, להירשם לערוץ, לשתף את הסרטון, ויאללה ביי.